8 שעות שינה. שלום לכולם, אני קוראים מדבר רוסי וברוכים הבאים לעוד סרטון, והפעם אתגר של 5 ימים של 8 שעות שינה. אני יודעת, נשמע כיף. אם אתם לא מכירים את הערוץ שלי, בערוץ אני עושה סרטוני אתגרים של 5 ימים, אז אם יש לכם עוד רעיון לאתגר של 5 ימים, תכתבו לי בתגובות, אני תמיד שמחה לקבל עוד רעיונות. אם מעניין אתכם לראות עוד סרטונים כאלה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ שלי ולחוץ על כפתור הפעמון כדי לדעת מתי אני מעלה עוד סרטון, ותעקבו אחריי באינסטגרם ובפייסבוק, כי מה אכפת לכם, למה לא? אז ככה, אחרי שעשיתי 5 ימים של לקום ב-5 בבוקר והייתי במינוס של שעות שינה, אם עדיין לא ראיתם את הסרטון אני לא בטוחה איפה זה יקפוץ, אז בואו פה, אני הרגשתי שאני צריכה לעשות דו-אובר, כי אני יודעת כמה ששינה זה דבר שהוא חשוב, ובאמת לשם שינוי לישון את הכמות שעות שרצוי שבן אדם יישן במשך 5 ימים לפחות. אני מקווה שאני אמשיך, לא מבטיחה כלום, יוצא לי יותר מדי פעמים לישון 5-4 שעות שינה. אם אני אתכם לדעת איך הלך האתגר ולשמוע עוד מידע על שינה, אתם מוזמנים להמשיך לצפות. אני מצלמת את זה ממש עכשיו ביום הראשון של האתגר, אז את המסקנות אתם תראו בסוף. כולנו שמענו שמומלץ לישון 8 שעות שינה בלילה, אבל האם ידעתם שלכל קטגוריית גיל יש שעות אחרות מומלצות? אני לא חושבת שידעתם. עכשיו, זה נכון שלא לכל קטגוריית גיל יש את אותם שעות מומלצות, אבל החל מגיל 14, 8 שעות זה בטווח ההמלצה, לכן החלטתי ללכת על 8 שעות, זה היה נשמע לי פינוק. אז ככה, מחקר מ-2011, שפורסם על ידי איגוד הלב הרפואי, גילה שאנשים שלא ישנים מספיק, נמצאים בסיכון מוגבר של 48% לפתח או למות ממחלת לב, ובסיכון מוגבר של 15% לפתח או למות משבץ. בזמן של המעקב, שזה היה מעקב של 7 עד 25 שנים. ואם אנחנו כבר בנושא של מחלות, חשוב לי מאוד שתיקחו מהסרטון את זה, את העובדה ששינה מועטה מדי מעלה את הסיכון לסוכרת, כאבי ראש ודיכאון, וגם פוגעת בחשק המיני, בהזדקנות העור, בזיכרון, בכושר השיפוט ובזמן התגובה, ולכן לא נוהגים כשעייפים. אבל גם אל תשנו יותר מדי, אני מכירה אנשים שמסוגלים לישון 14 שעות ביום, זה משוגע, זה גם לא טוב. מחקר של איגוד הלב האירופאי גילה שגם אנשים שישנים 9 שעות ומעלה בממוצע בלילה, גם להם יש סיכון מוגבר של 38% לחלות במחלות לב, וסיכון מוגבר של 65% לסבול משבץ. וגם אתם מפספסים כמעט את כל החיים שלכם על שינה, אז כאילו מה הרעיון? ועוד המלצה שמצאתי, שדי הפתיע אותי לקרוא אותה, זה שאם אתם נמצאים במיטה כבר 15 דקות נגיד, אתם לא מרגישים עייפים ואתם לא נרדמים, עדיף שתצאו ממנה ותעשו משהו אחר שיהיה לכם כיף ונעים ואחלה, עד שבאמת תתעייפו ואז תחזרו לישון. כי ברגע שאתם נמצאים במיטה ואתם עושים דברים שלא קשורים לשינה, הגוף שלכם והמוח שלכם ישר מצמיד אסוציאציות שהן לא שינה למיטה, וזה לא רעיון טוב, ועדיף שתשכבו במיטה רק בשביל לישון או לעשות דברים אחרים. היי, שלום. אז ככה, יש לי עדכון קטן. אני כבר נמצאת ביום השני של האתגר, שזה לא הרבה, אבל אני כבר חייבת להגיד שמבחינת הרגשה שונה, אני שמה לב שאני באמת מרגישה הרבה פחות רעבה. ואני יודעת שזה כן קשור לשינה. אז היי, אולי אני אאבד עוד קצת שומן. אוכל. התזונה בהחלט משפיעה עלינו בהרבה מאוד היבטים שאתם בטח אפילו לא ידעתם עליהם או לא חשבתם עליהם, ואיך שאנחנו אוכלים ומה שאנחנו אוכלים זה משפיע על מערכת העיכול שלנו, על התחושה בגוף, ולכן גם על איכות השינה. מאכלים מאוד שמנים, ובעיקר שומן טרנס, בשר סיבי, מטוגנים, מלוכים וחריפים, עלולים לגרום לצרבת שמפריעה להירדם או שהיא גורמת לצמא. אגב, גם ארוחות גדולות לפני השינה מקשות על השינה. נקודה שנגעתי בה באתגר אחר שעשיתי, שזה 5 ימים ללא קפה, היא שקקאו וקפאין משמשים כמעוררים טבעיים לגוף. ואני לא יודעת כמה שמתם לב, אבל מתח ולחץ נפשי ממש מקשים על השינה, ולכן מומלץ לעשות משהו מרגיע לפני שאתם הולכים לישון. עדיף לא מול מסך, כמו שדיברתי עליו. וואו, כמה רפרנסים אני עושה לאתגרים אחרים, איזה יופי. אם עדיין לא ראיתם, היי היי, כל בתיבת התיאור, ובערוץ שלי אתם מוזמנים לחפש. אז עדיף לא מול המסך, עדיף לעשות משהו מרגיע לפני שאתם הולכים לישון, משהו כמו לקרוא ספר או לא יודעת מה, לכו לישון רגועים. קשה, אבל אפשרי. הלו, אז אני לא חשבתי על זה עד הסוף, ומחר אני אתחילה כבר ב-6 בבוקר, ועכשיו כבר 9, וזה אומר שב-10 אני אתחילה כבר להיות במיטה ולישון, ואני לא יודעת איך אני אעשה את זה, כי אני רק יצאתי מהמקלחת, חזרתי רגע מאימון, אני צריכה עוד לאכול, ו... בוא נעשה את זה. אני ממש אשתדל. 9:43. אוקיי, אז עשיתי מלא מאמצים. השעה עכשיו 10:30, ואני אומרת להיכנס למיטה. כאילו, אני כבר במיטה.
אז אני לא הולכת לקבל 8 שעות שינה הפעם, זה בסה. אבל אני אנסה להשיג כמה שיותר, אני מקווה שאני ארדה מהר. קמתי יחסית מאוחר, אז היה טוב. אני רק אעדכן שעכשיו כבר 12, ואני עדיין לא הצלחתי להירדם. וואי, מה זה נדפקתי? אני הולכת לישון 6 שעות, אם אני ארדם עכשיו. אני לא מרגישה עייפה, אוף. מה עושים? מה לקרוא ספר? אני הולך לקרוא ספר? זה שקר, הפיוקים האלה הם שקר. זה העדכון שלי ל-12 בלילה. טוב, השעה 6:30 בבוקר, אני גמורה מעייפות, כמעט ולא ישנתי. בכל מקרה, הנה, אני עכשיו מכינה לי את הליטר קפה שלי, לדרך. תזכיר לי לא לקחת יותר עבודות בהרצליה, פאק. שכאילו אני בצבא שוב. אז היום הזה רשמית הרג אותי. אין פה תורה טובה בכלל. זה צהוב. אני אחרי יום עבודה ואחרי התארגנות לטיסה. אגב, כן, אני ואחותי מחר טיסות לברצלונה. אני טסה שוב. כמו שאתם רואים, עכשיו אתם רואים. זה המצב, זה הצד שלי, זה הצד של אחותי. התארגנו על עצמנו, זה לקח זמן והצלחנו. אז עכשיו אני רשמית גמורה לגמרי, גם אחרי אימון שעשיתי היום. לא יש מאיפה כוחות. עכשיו 12 בלילה, נתראה עוד 8 שעות. שינוי באווירה, אני בנתב"ג, היי. בואו נסכם את האתגר. אז ככה, האנרגיות של במהלך היום היו ממש סבבה, לא הרגשתי צורך לפנות, לא הרגשתי צורך להירדם במקומות, העיניים שלי לא רוצו להיסגר על עצמם, וזה מה שתמיד קורה לי. אז זה דבר ששמתי לב אליו, זה ההשפעה של השינה על הרעב שלי. השבוע הרגשתי הרבה פחות על האיבר בדרך כלל. היה לי פחות קרייבינג, פחות רציתי סתם לשני של דברים, כאילו זה מעולה. אז אם אתם רוצים לרדת במשקל ולעזור לכם להפסיק לרצות לאכול דברים, תשנו יותר. אז המסקנה שלי עם האתגר הזה שוואלה, תקשיבו לרופאים, לישון יותר זה חשוב. 8 שעות שינה זה אחלה, המינימום הוא 6 שעות. בואו נלך על האמצע, תשנו 7. אני ממש ממש נהנתם מהסרטון. אם נהנתם מהסרטון גם אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולכות זה בתור פעם. כדי לדעת מתי אני מעלה עוד אתגר. תשמעו לי בתקופות איזו אתגרים אתם רוצים לראות אותי עושה. תעקבו באינסטגרם. יאללה, לאתגר שלנו ברצלונה, לא?